שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו מה זה הרכבה של העתקות לינאריות, ועבור אופרטור גם חזקה. בשיעור הזה נראה כמה דוגמאות של אופרטורים במישור. בואו נתחיל. כהרגלנו, תחילה ניזכר במה שכבר ראינו. V ו-U שם רחבים וקטורים, מעל אותו שדה F, T מביא ל-U לינארית, עם T של Alpha-U ועוד בטא-V Beta שווה Beta-T-U ועוד בטא Beta t v והנה הפעולות שהגדרנו וראינו בין העתקות. יש לנו T ו-S מ-V ל-U. שתי העתקות לינאריות, יש לנו דלתא סקלר, הגדרנו דלתא t ו-t ועוד או פחות s על ידי t ועוד s של v זה TV ועוד sv, t פחות s של v זה TV פחות sv, דלתא t של v זה דלתא כפול t של v, עבור העתקה h מ-u ל-w, הגדרנו את h פועל על t של v על ידי h של t של v. עבור אופרטור t מ-v ל-v הגדרנו t בחזקת k להיות t פועל על t פועל על t k פעמים, וכמובן ראינו שכל הפעולות האלה שהגדרנו הן העתקות לינאריות חדשות. עכשיו נראה דוגמאות במישור, לכן ניקח את v להיות r2, המישור, ונסתכל על האופרטורים הבאים: t מ-v ל-v יהיה t של xy שווה ל-x0, s של xy יהיה שווה למינוס yx, שני אופרטורים במישור מ-r2 ל-r2. אנחנו רוצים למצוא על ידי ההגדרות שעשינו את t פועל על s, s פועל על t, t בחזקת k ו-s בחזקת k. נתחיל מהחזקות ואחרי זה נעבור להרכבת האופרטורים. ושימו לב שמאחר ואלה אופרטורים, הכל מוגדר. אני לא צריכה לבדוק האם t פועל על s מוגדר או s פועל על t מוגדר, באופרטורים הכל מוגדר. אנחנו מ-v ל-v, כל התמונות נמצאות ב-v, אפשר להפעיל אחרי זה את t או את s או את מה שרוצים. אז בואו נראה, נתחיל בחשבונות, נתחיל מ-t בחזקת k. מה זה t בחזקת k שפועל על איזשהו וקטור xy ב-r2? t בחזקת k זה t פועל על t פועל על t, k פעמים. אז בואו ניקח ונפעיל פעם אחת. אז יהיה לי t בחזקת k מינוס 1 שפועל על t של xy. t של xy כזכור זה x0. בואו נציב פה x0. אז עכשיו אני צריכה להפעיל t בחזקת k מינוס 1 על x0. אבל כשאני מפעילה t על x0 אני מקבלת x0. ולכן אני אקבל t בחזקת k מינוס 2 פעמים x0, וככה שוב ושוב ושוב ושוב, בפעם האחרונה יהיה לי להפעיל t על x0, ואני אקבל x0. לכן, t של xy זה x0, ו-t בחזקת k של xy, לא משנה מי זה k, גם נותן לי x0. מסקנה? t שווה ל-t בחזקת k לכל k טבעי. שימו לב, אופרטור לינארי שמקיים t שווה ל-t בריבוע, וברגע ש-t שווה ל-t בריבוע, אז t כבר שווה ל-t בחזקת כל k טבעי, ראינו את זה פה. להעתקה כזו או לאופרטור כזה קוראים התלה. למה זה נקרא התלה? עוד מעט אני אראה לכם. מה עם s? לגבי s, אנחנו לא נעשה את s של xy כמו שעשינו פה, אבל תפעילו את s. על איזה שהם וקטורים, ושימו לב ש-S מתאר סיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון. תפעילו S על 1-0, שאפשר לדעת מה זה אומר לסובב אותו ב-90 מעלות, על 0-1, על 1-1 וכן הלאה. ותראו שמה שקורה זה סיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון. רגע, אם S זה סיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון, מה יהיה S בריבוע? נפעיל S, נסובב ב-90 מעלות, נפעיל שוב פעם S, נסובב שוב פעם ב-90 מעלות. אז לגבי XY המקורי, מה עשינו? נכון, סובבנו ב-180 מעלות נגד כיוון השעון. ומה יקרה אם נעשה S בשלישית? נכון מאוד, עוד 90 מעלות, זה אומר שסובבנו ב-270 מעלות. רגע, ואם נעשה את זה שוב, מה יקרה? אהה, כשנסובב פעם רביעית, לסובב ב-360 מעלות זה לחזור למקור. לחזור למקור פירושו, לקבל את העתקת הזהות. כלומר, s ברביעית שווה להעתקת הזהות. אני לוקחת וקטור, מסובבת אותו ארבע פעמים בתשעים מעלות, מה קרה לו? כלום. ולכן s ברביעית שווה לזהות. תבדקו את זה. עכשיו, אני ממליצה לכם שאתם בודקים לעבוד, לעבוד על איברי בסיס ולעבוד על וקטורים שאתם יודעים באמת איפה ה-90 מעלות נופל, כדי שתראו את זה קורה. בנוסף, מומלץ שתראו על ידי חישוב ש-T פועל על S לא שווה ל-S פועל על T. תעשו את החשבון, אחרי זה נעשה אותו גם ביחד. עכשיו, את כל הדברים האלה אני אראה לכם בהדגמה הבאה. אז בואו נדגים את מה שראינו. מזכירה, T של XY זה X0, הטלה על ציר X, עכשיו אנחנו נראה את זה. ו-S של XY זה מינוס YX, שזה סיבוב ב-90 מעלות. אז קודם כל בואו נראה את המשמעות הגיאומטרית שדיברנו, קורית כאן לנגד עינינו. הנה הוקטור V זה הכחול. T של XY מתואר בצבע האדום, S של XY מתואר בצבע הירוק. עוד מעט נתייחס גם להרכבות TS ו-SP. V נמצא בצבע כחול. אני עושה T של XY, t של הוקטור v שזה xy, כשאני אעשה הטלה על ציר x, מה אני מקבלת? אני יורדת ב-90 מעלות לציר x, והנה התשובה. 6, 7 הולך ל-6, 0. לא משנה לאן אני אזיז את הוקטור, כל הזמן אני רואה הטלה על ציר x. עכשיו בואו נראה את s. אני לוקחת את v ומסובבת 90 מעלות. בואו ניקח משהו שאנחנו יודעים, נלך על הישר y שווה x, 4, 4. מסובבים ב-90 מעלות, מגיעים למינוס 4, 4. את זה אנחנו יודעים בעל פה. אם אני הולכת למישהו על ציר x, התשובה תהיה על ציר y. מסובבים ב-90 מעלות, מגיעים לציר y. בואו נחזור חזרה למקורות. לא משנה לאן אני זזה, שימו לב שהווקטור מסתובב 90 מעלות, תסתכלו על הכחול ביחס לירוק. לאן שאני לא הולכת, מסתובב ב 90 מעלות. לעומת זאת, האדום כל הזמן צל על ציר X, הטלה זה כמו הצל, יורדים ב-90 מעלות לציר X, הצל על ציר X, גם אם אני אעבור לרביע הרביעי. הנה. הטלה על ציר X, והנה סיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון. עכשיו בואו נסתכל, נחזור חזרה למקורות, ובואו נסתכל מה המשמעות T פועל על S ו-S פועל על T. נזכור, קודם כל אנחנו רואים שזה לא אותו דבר, S פועל על T נופל כאן, ו-T פועל על S נופל כאן, זה ממש לא אותו דבר. עכשיו בואו נחשוב רגע גיאומטרית מה אנחנו עושים. בואו נתחיל מ-S פועל על T. אנחנו מפעילים קודם T. אכן אני לוקחת את הוקטור, מפעילה T, מה קורה? עושה הטלה על ציר X, הגעתי לפה. עכשיו S אומר, קחי את התשובה שלך ותסובבי ב-90 מעלות, אז לאן אני אגיע? לפה. בואו נעשה את זה. קודם הטלה, ואחרי זה מסובבים ב-90 מעלות. גם אם אני אבוא לפה. קודם הטלה, הגעתי לציר X, מסובבת ב-90 מעלות, בום, נפלתי על ציר Y. לכן כל הזמן S פועל על T, יהיה על ציר Y. כי T מביא אותי תמיד לציר X, כשציר X אני אסובב ב-90 מעלות, אני אגיע לציר Y. בואו נלך רגע, נקצר את הדרך, בואו נלך לרבייה השני. הופ. הטלה על ציר X, הגענו לפה, מסובבים ב-90 מעלות, הגענו לציר Y. עכשיו בואו נראה מה קורה כשאנחנו עושים את הפעולות הפוך. קודם נסובב ב-90 מעלות ואחרי זה נעשה הטלה. אני לוקחת את הוקטור, מסובבת ב-90 מעלות, אני מגיעה לפה, עושה הטלה, מגיעה לפה. ולכן t פועל על S כל הזמן יהיה על ציר x, כי לא משנה כשסובבתי לאן הגעתי, בסוף אני אעשה הטלה על ציר x. אני אגיע לציר x. הנה, כל הזמן אנחנו על ציר x. קודם הטלה, ב-TS קודם מסובבים ב-90 מעלות, הגענו לירוק, עכשיו מטילים על ציר X. וכנ"ל, אם אני נמצאת כאן, ואם אני נמצאת, בואו נראה אם אנחנו מצליחים להגיע, הופ, הנה הגענו גם לרביעי השלישי. קודם מסובבים ב-90 מעלות, ואז עושים הטלה על ציר X. או אם אני רוצה להסתכל על הסגול, מה זה הסגול? קודם תעשי הטלה, ואז תסובבי בתשעים מעלות נגד כיוון השעון. נגד כיוון השעון אומר שאני נמצאת בחלק השלילי, השלילי של ציר Y, ולא בחלק החיובי. זהו, אני מקווה שאנחנו רואים פה שלמעשה האופרטורים הליניאריים הם אי אלו שינויים שאנחנו עושים במישור לווקטורים שלנו. עכשיו נחזור חזרה ונראה מבחינה אלגברית שאכן s פועל על t ו-T פועל על s נותנים לנו נוסחאות אחרות של אופרטורים חדשים במישור. בואו נלך לראות את זה. אז כאמור בואו נראה מבחינה אלגברית ש-st ו-ts נותנים לנו נוסחאות אחרות. אז בואו נזכר רגע s של xy היה מינוס yx, t של xy היה x0. עכשיו נחשב. מה זה s פועל על t של xy? זה s של t של xy. אני מפעילה t על xy, אני מקבלת x0. נציב ונקבל s של x0. מה זה s של x0? כתוב לי פה. למעלה זה מינוס השני, למטה הראשון. אז מה זה s של x0? למעלה מינוס השני, מינוס 0, למטה הראשון. מינוס 0 וx נותן 0x. כלומר, s פועל על t של xy נותן לי בסוף 0x. אה, oh. ah, אתה אומר ש-s פועל על t זו הטלה על ציר y, למה? לקחתי xy, הפעלתי איזושהי העתקה וקיבלתי משהו על ציר y, 0x. כן, אבל לקבל משהו על ציר y זה לא אומר שזו הטלה. הטלה פירושו h של xy שווה ל-0y. במילים אחרות, אני רוצה לשמור על ה-y המקורי, או כמובן, כמו שהגדרנו קודם, ש-st בריבוע יהיה שווה ל-st. אנחנו רוצים לשמור על ה-y המקורי. תחשבו רגע, אם אני כותבת פה 3-4, ואני רוצה לשמור על y אחרי הביצוע st, אני מפעילה את זה על 3-4, אני רוצה לקבל 0-4. אבל מה אני אקבל? אני שומרת על ה-x, רק מורידה אותו לרכיב ה-y, אז אני אקבל 0,3 במקום 0,4. ולכן זו ממש לא הטלה. ובואו נראה עכשיו מה זה t פועל על s של xy, זה t של s של xy, נציב s של xy, כלומר מינוס yx, t של מינוס yx פירושו, לוקחים את הראשון, מאפסים את השני, לוקחים את מינוס y, מאפסים את השני, שהופך להיות 0. נכון, למרות שלקחתי t פועל על s של xy, וקיבלתי משהו על ציר X, עכשיו כבר הבנת, זו לא נקראת הטלה על ציר X. מן הסתם, לקבל משהו על ציר X לא הופך את זה להטלה על ציר X, אבל יהיה לנו הרבה יותר קל להשתכנע אם נחזור להדגמה ונראה את זה שוב בעין. אז בואו באמת נראה ש-S פועל על T ו-T פועל על S, למרות שהם נמצאים על הצירים, אלה לא הטלות. אז תסתכלו, הנה V, נשים אותו פה. שש שבע. כשאני עושה, אם אני עושה הטלה על ציר Y, אני רוצה לראות את אפס שבע. אה, אבל זה לא מה שאני מקבלת. S פועל על T נותן לי את אפס שש. הוא שומר לי על ה-X ולא על ה-Y, ולכן זו לא נחשבת הטלה. אבל אם אני אלך ל-6-6, אה, הפעם, לא, לא הלכתי ל-6-6, זה 5-6. אני צריכה את X להזיז עוד אחד לפה. 6-6. עכשיו, זה יוצא כביכול שיש לנו הטלה, כי גם על ציר X אני ב-6 וגם על ציר Y אני ב-6. אבל, כל דבר אחר, תסתכלו, כשאני יוצאת מה... הנה, אם אני הייתי עושה הטלה על ציר Y, אני הייתי רוצה לראות את 10. הטלה על ציר Y פירושו ללכת ב-90 מעלות לציר Y, אבל זה לא מה שקורה כאן. אנחנו שומרים על ה-X ולא על ה-Y. אותו דבר כשיש לנו את TS. כשאני עושה Ts, הנה הוקטור v, אני קודם מסובבת ואז יורדת. לו הייתי עושה הטלה על ציר x, אני הייתי צריכה ליפול פה. הנה הטלה על ציר x. ואם אני לוקחת, אחרי שסובבתי, עכשיו אני עושה הטלה על ציר x. אבל במקור, זו לא הטלה על ציר x של ה-v המקורי שלנו. אז למרות שאנחנו נשארים על הצירים, להישאר על ציר x או על ציר y, לא אומר שזו הטלה על ציר x או על ציר y. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה לכם.